היום אני רוצה לדבר על המדבקות של משרד הבריאות. היי לכולם, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. וברוכים הבאים ללייב השבועי שלי, שהמטרה של הלייב הזה זה לאנשים שרוצים פשוט לאכול בריא יותר, והדרך הכי קלה ופשוטה ויעילה לאכול בריא יותר הוא להוריד את צריכת הסוכר. כי הסוכר הוא המרכיב המשמין ביותר, המרעיב ביותר, ובאמת כאילו גם הממכר ביותר שיש במזון שלנו. למה כל כך חשוב להוריד את צריכת הסוכר? העניין הוא שהגוף שלנו לא כל כך יודע לעשות חילוף חומרים, מטאבוליזם, לסוכר בצורה יעילה, בגלל שעד לא כזה מזמן, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של האנושות, עד לא מזמן אנשים כמעט ולא אכלו סוכר. בגלל זה שבוע שעבר אני עשיתי את הלייב על האם להיות בלי סוכר וקמח זה קיצוני. בעצם איך שאנחנו אוכלים היום, כמויות של הסוכר שאנחנו צורכים היום, זה מה שקיצוני. אז אם אנחנו רוצים לחזור למקורות, לחזור יותר לאכול בצורה שבני אדם אכלו עד לפני בערך 100 שנה, זאת אומרת, מלפני 10,000 שנה, שאפשר להגיד שהתחלנו לתרבות את המזון שלנו, לגדל חיות ולעסוק בחקלאות, ולא רק לצוד וללקט את המזון שלנו, זה בערך 10,000 שנה. אז מלפני 10,000 שנה, עד בערך לפני 100 שנה, בני אדם אכלו מעט מאוד סוכר. ולכן, אם אתם רוצים לאכול בריא יותר, הדרך הכי פשוטה זה לא לספור קלוריות, זה לא לאכול פחות ולזוז יותר, זה להוריד את צריכת הסוכר. כי סוכר גורמת ליצירת שומן. הוא הרכיב שגורם להכי הרבה יצירת שומן חדש. וזה בעיקר השומן שנוצר כשאנחנו אוכלים יותר מדי סוכר, זה השומן שמצטבר מסביב לאיברים הפנימיים ובבטן. והאמת היא שיש אנשים שאוכלים יותר מדי סוכר, והשומן הזה מצטבר מסביב לאיברים הפנימיים, והם לא שמנים. הם חתיכים וחתיכות. קוראים לזה טופי, thin on the outside, fat on the inside, כאילו T-O-F-I. וזה אנשים שבכלל בסיכון מאוד גבוה לפתח מחלות מטאבוליות, כי בדרך כלל הבעיה היא שבגלל שהם רזים, הם חושבים שהם לא צריכים לעשות בדיקות ולעקוב אחרי המצב שלהם. למה זה כל כך חשוב כהקדמה לעניין של המדבקות של משרד הבריאות? כי המדבקות של משרד הבריאות יש הרבה אי דיוקים בהן. וזה לא אומר שאין לי דעה. עדיין, לא גיבשתי דעה אם זה באמת יעיל יותר או לא. מי שבא לסדנאות ולתוכניות שלי, אני מלמדת אותם להתעלם לחלוטין מהמדבקות של משרד הבריאות וללמוד לקרוא תווית מזון. זה הדרך היעילה ביותר להבין אם אני אוכלת מזון שהוא בריא לי או לא בריא לי. הבעיה שלי הכי גדולה עם המדבקות של משרד הבריאות זה שהם לא מבדילים כשהם מדברים, כותבים מלח בכמות גבוהה, שומן בכמות גבוהה, סוכר בכמות גבוהה, הם לא מבדילים בין האם הכמות האבסולוטית שאני הולכת לאכול היא גדולה או לא מהמוצר עצמו, ותכף אני אסביר למה אני מתכוונת. והדבר השני זה שהם לא מבדילים בין אם הסוכר הזה הוא סוכר שמופיע כתוספת סוכר, שזה הבדל מהות תהומי, בין אם הסוכר מופיע באופן טבעי בתוך המאכל. זאת אומרת, אני אתן לכם דוגמה, אוקיי? הרבה פעמים הם כותבים על מוצרי חלב שאחוזי השומן שלהם גבוהים יותר, שזה השומן רווי בכמות גבוהה. המחקרים היום מראים
ואני יכולה להגיד לכם, יש דיאטנית שהתווכחו איתי, ושהתווכחו, אבל המדע, הדאטה והמחקרים, הוא מספיק חזק היום להבין שהבעיה עם השומנים הם לא אם הם רבועים או לא רבועים, אלא זה הרבה יותר גרוע, זה האם השומן הזה הוא מתועס או לא מתועס, האם הוא מופיע באופן טבעי במאכל או האם הוסיפו אותו. זאת אומרת, אם ניקח חמאה או שמנת 15%, השומן שבתוכו הוא הרבה הרבה פחות מזיק מאשר גם אם אחוזי השומן יותר נמוכים, אבל הוסיפו שמן סויה או שמן תירס, שאלה שומנים מזרעים שהם מופקים בצורה כזאת שמקדמים מצב של דלקת. לעומת זאת, אם אני שמה שתי כפות של שמנת 15% בקפה שלי במקום רבע כוס חלב, שמבחינת קלוריות, אגב, זה אותו דבר, אבל מי סופר קלוריות כשאוכלים אוכל אמיתי? העניין הוא שבשמנת, ב-15%, אז נכון, יש פה שומן רבוי, אבל השומן הרבוי הזה הוא לא מה שסותם את העורקים ואת הגורם למחלות לב. מה שסותם את העורקים וגורם למחלות לב זה סוכר, כי הסוכר בעצם גורם ליצירת שומן בכבד, וחלק מהשומן הזה השומן הזה שהכבד מייצר, משתחרר לדם בתור טריגליצרידים. טריגליצרידים זה שומנים בדם שהרבה יותר חשובים מכולסטרול. והכולסטרול במזון זה לא אותו דבר מהכולסטרול שהגוף שלנו מייצר בדם שלנו. אז לכן העניין הוא שצריך לפחד מהסוכר, כי הוא זה שמייצר את השומן בעורקים ולא השומן רבוי. אז יהיה כתוב במוצר שהוא מוצר פשוט וטבעי, שיש בו מעט מאוד רכיבים. לדוגמה, אם ניקח גבינה לבנה 9%, הוא הרבה יותר טעים, הוא הרבה יותר מסביע, מה-1% לדוגמה, או 0% בטוח, סליחה רגע. אבל הוא פשוט, הוא עשוי מחלב ומים, זה הכל. אבל אם ניקח משהו כמו סימפוניה, אוקיי? שזה אולי לא יהיה לו מדבקה, כמות שומן רבוי באחוז גבוה, אבל זה מזון מעובד. אם תקראו את הרכיבים על סימפוניה לעומת גבינה לבנה, אתם תראו שיש המון רכיבים, והוסיפו לו המון המון דברים שלא נמצאים במטבח של בן אדם בבית רגיל. אז אנחנו מדברים על מזון מעובד לעומת מזון לא מעובד. זה הרבה יותר חשוב מזה שהשומנים שם רבועים או לא, וכמות השומן שיש בו או לא. כי אם הוסיפו לו עמילנים וסוכרים, כמו יוגורט שהוסיפו לו פרי, מה זה אומר? הוסיפו לו מחית פרי. בעצם הוסיפו לו המון המון סוכר. אז שם הסוכר הזה הוא משמין. לעומת זאת, אם ניקח את הסוכר שנמצא ברסק עגבניות, שלא הוסיפו לו סוכר, רסק עגבניות טבעי, אז אנחנו יכולים להבין שהסוכר שבו זה הסוכר שנמצא באופן טבעי בעגבניות. אז לא צריך לחשב את הסוכר הזה, אבל צריך לחשב אם הוסיפו למשהו סוכר, לא משנה אם זה סוכר טבעי, עלק או לא, זה לא משנה אם זה דבש או מייפל או סוכר אמיתי, אז צריך להבין. אז לכן, מאוד מאוד חשוב, הרבה יותר מלהתייחס למדבקות, זה להסתכל על הרכיבים, ולהבין אם השומן או הסוכר או המלח שיש באותו מוצר זה משהו שהוסיפו אותו כחלק ממזון מעובד, או שזה משהו שמפיע באופן טבעי במאכל. כי אם הוסיפו לו עכשיו, והכי הכי חשוב זה להתייחס לסוכר יותר מהשומן ויותר מהמלח. השומן הוא זה שמשמין, שגורם לשומנים בדם, שמרעיב אותנו ושגורם לנו להתמכר למוצרים. אבל בואו ניקח דוגמה של חומץ בלסמי, אוקיי? חומץ בלסמי יש עליו מדבקה אדומה, כמות גבוהה של סוכר. תכלס זה נכון. בחומץ בלסמי יש לא מעט סוכר,
כי הוא עשוי מתירוש, זה בעצם מיץ ענבים שהחמיצו אותו. עכשיו, חשוב להבין שיש מוצרים של בלסמי, אני ממליצה על החומץ הבלסמי שקונים מחול, ולא הווילי פוד, סליחה ווילי פוד, אבל תסתכלו ואתם תראו שיש הבדל גדול בכמויות הסוכר שיש בסוגי מוצרים מסוימים וסוגים אחרים. אני ממליצה על זה שמגיע אני חושבת שזה מודרנה, כאילו מאיטליה, אבל פשוט תקראו ותשבו כמה סוכר יש פר 100 גרם. עכשיו האמת היא שלא משנה איזה חומץ בלסמי תקנו, פר 100 גרם יש שם לא מעט סוכר. אבל כמה חומץ בלסמי שמים באוכל? כף, 15 גרם, 30 גרם, בתבשיל ענק, מבחינה אבסולוטית זה יוצא כמות מאוד קטנה של סוכר שהבן אדם עצמו צורך. לעומת זאת, יכול להיות שיש מוצר אחר שהוסיפו לו סוכר שאוכלים הרבה ממנו. ואז הכמות האבסולוטית של הסוכר, כמות האמיתית, כמה כפיות סוכר הוא מקבל, אולי זה כבר המון. אז צריך להשתמש בהיגיון הבריא ולא רק במדבקות של משרד הבריאות. ולכן אני תמיד אומרת, כלל ברזל, כל מזון שיש עליו תווית, לקרוא את הרכיבים. זה הכי חשוב. ואני רוצה להגיד שלום לכל מי שהצטרף אליי היום, ושלום לנומי, ומי עוד יש כאן? רגע, תכף נראה, ורונית, איזה כיף, וגם יש לנו כאן את ורד, שלום ורד. אז תודה רבה שאתן מקשיבות, ותעשו לייקים, ותשאירו הערות. אז רק בואו נסכם להיום, ואחרי זה תישארו, כי אני רוצה לעדכן אתכם קצת מה הולך להיות. אנחנו לקראת שנה חדשה, ואני רוצה לעדכן אתכם מה הולך להיות. אז רק לסכם. קודם כל, מהמדבקות שיש שומן רווי, או מלח, או סוכר, מה שהכי צריך להיזהר ממנו זה הסוכר, כי הסוכר הכי משמין והוא ממכר. דבר שני זה שאל תשתמשו רק במדבקות של משרד הבריאות כדי להחליט אם המזון הזה הוא בריא או לא. מה שבאמת צריך לקבוע הרבה יותר מהמדבקה של משרד הבריאות זה האם הדברים האלה הוספו או מופיעים באופן טבעי במאכל. השומן שרווי, אם הוא חלק מהשומן הטבעי של המוצר, כמו בבשר או באוף לדוגמה, או בדגים, או במוצרי חלב, אם זה משהו שמופיע באופן טבעי במוצר, זה ממש לא נורא. לעומת זאת, שומנים לא רבועים, שומנים צמחיים, שהם כמו שמן סויה ושמן תירס, או מרגרינה, איך? הם ממש ממש מזיקים לבריאות, והם גורמים למצב דלקתי בגוף, ולכן כדאי לאכול כמה שפחות מהם. סוכר שהוסיפו אותו למאכל, לעומת סוכר שמופיע באופן טבעי מהמאכל, כמו ברקז רסק עגבניות, לעומת מאכלים אחרים שמוסיפים לו, לא משנה אם זה דבש או סילן או מייפל, או סוכר טבעי או סוכר אורגני או סוכר לא, זה לא משנה, סוכר זה סוכר, וסוכר גורם ליצירת שומן, הוא גורם ליצירת שומנים שמצטברים בדם ולמחלות לב ושורה שלמה של בעיות, ולכן כדאי להמעיט בתוספת סוכר כמה שיותר. וזה ממש לא אותו דבר כמו סוכר שמופיע באופן טבעי במאכל כמו בפירות. אז זה לגבי הנושא שלנו היום. ואני רוצה לעדכן אתכם על כמה פרויקטים ממש מרגשים שקורים. קודם כל, ממש בקרוב אני הולכת להשיק קורס דיגיטלי. זה הולך להיות בעצם ממש הסדנה 8 שבועות שאני פותחת בלייב להיות איתי ממש אונליין ולקבל את הייעוץ האישי שלי תוך כדי שהסדנות החדשות, הסדנה הקרובה לנשים תיפתח ב-10 לאוקטובר, לגברים ייפתח ב-11 לאוקטובר אחרי החגים. לפני ותוך כדי החגים אני הולכת לעשות וובינר חינם לשמוע על 5 סיבות למה אנשים עושים החלטות טיפשיות באוכל למרות שהם יודעים המון על תזונה נכונה. אז אם זה משהו
אתם לא מבינים איך זה לפעמים, אתם יודעים מה נכון לאכול, אתם אוכלים שטויות, ואתם לא מבינים איך זה קורה, איך אתם לא מצליחים לאכול כמו שאתם יודעים שנכון לכם, זה לא בגלל שאתם טיפשים, ולא בגלל שיש לכם אופי חלש. אני אסביר בוובינר שהולך להיות בתחילת אוקטובר, בדיוק את הסיבות. אז היו קשובים, תשמר, אני שולחת תמיד את הניוזלטר, אם אתם לא רשומים בניוזלטר, כדאי לכם להירשם, אני אשים קישור לניוזלטר שלנו כאן, ואז אתם תהיו מעודכנים. אבל, בעוד איזה שבועיים, יש באנגלית סאמט, סאמט זה בעצם, היא הולך להיות שבוע שלם של הרצאות חינמיות מהמומחים המובילים בעולם שיכולים לעזור לכם להוריד צריכת סוכר. זה נקרא The Quit Sugar Summit, ואני כל כך גאה להגיד לכם שאני אחת מהדוברות בסאמט הזה. וזה פשוט מדהים אותי מחדש, זה כבר השנה השנייה שאני דוברת בסאמט הזה. אני אשים את הקישור להירשם לסאמט, כדאי לעשות את זה עכשיו, ואז יש לכם 5 ימים שלמים, חינמי לחלוטין, שאתם יכולים לשמוע אחד אחרי השני הרצאות של מומחים כמו דוקטור רוברט לסטיג, סופרים בינלאומיים שהספרים שלהם ממש שורה ראשונה, בסטסלרס, ניו יורק טיים בסטסלרס, כמו גארי טאובס, וזה ממש אנשים שפשוט יכולים להביא את הידע שלכם ואת היכולת שלכם לשמור על הבריאות שלכם בתזונה ממש לרמה הבאה. גם אם האנגלית שלכם לא פרפקט, בדרך כלל הרבה פעמים אפשר ממש לשמוע ולהבין את הדברים באופן כללי. אז כדאי לכם להירשם, הרשמו כאן, הקישור נמצא כאן בהערה הראשונה, The Quit Sugar Summit, Don't Miss This. It's amazing. אני רוצה להגיד לכם שכשאני התחלתי את דרכי כמקצוענית, כן? כמטפלת מקצועית בהתמחות לסוכר, אני חושבת שזה הסאמט הזה היה אחד מהדברים ממש הביאו את הידע שלי לרמה הרבה יותר גבוהה, ואז התחלתי לקנות את הספרים וככה לשמוע את הדוברים מהסאמט הזה. אז הוא ממש היה אבן דרך כל כך חשוב בדרך שלי, ואני סופר דופר ממליצה עליו. דבר שני זה שלכבוד ראש השנה הולך להיות לנו הרבה דברים חשובים. הלייב הבא שלי וגם בעוד שבועיים הולך להיות באמת לעזור לכם לעבור את שנה, את ראש השנה, יהיו טיפים ממש מועילים וקלים איך לעבור את ראש השנה בלי לעלות 2-3 קילו, אולי כאילו, ופשוט ככה לצאת עם הרגשה, להרגיש טוב עם עצמכם. אז כדאי לכם להצטרף לסדנה, ללייב השבועי בשבוע הבא, ביום ראשון באחת, זה יהיה הכנה לראש השנה, אני ממש מחכה לכם, וכמו שאמרתי, הצטרפו גם לניוזלטר שלנו, כדי שתוכלו להיות מעודכנים, לא שבמקרה שמעתם את זה כאן, אלא באמת שתוכלו להיות מעודכנים, אונליין ישר לתוך תיבת המייל שלכם. ואם אתם רואים את ההקלטה הזאת בעמוד הפייסבוק שלי, ציפי לבני משקל בריא בראש חופשי, או בערוץ היוטיוב שלי, אז בבקשה, תנו לייק, הרשמו לדף, ותשאירו איזה פרגון או איזושהי הערה. מה מבחינתכם? איך אתם רואים את המדבקות האלה של משרד הבריאות? זה משהו שאתם משתמשים בהם, מתייחסים אליהם? יהיה מעניין לראות. אז ניפגש פה יום ראשון הבא ונתחיל להתכונן לשנה חדשה. בינתיים שיהיה לכם יום נפלא, שבוע מקסים, אוהבת אתכם, ביי ביי ביי, להתראות.